נגיד ערב טוב לפרשנים שלנו לערב, יועץ התקשורת משה דבי, שלום. ערב טוב. והפרשנית החדשה שלנו, מאי גולן, יושבת ראש עמותת העיר העברית, ערב טוב גם לך. ערב טוב. כן, אז קודם כל תגובה שלכם על מה שראינו עכשיו, ועידת פריז, הנאומים מהדקות האחרונות, מאי, נתחיל איתך. טוב, תראי, אני קוראת לזה ועידת הבדיחה בפריז, לא באמת ועידת השלום. אנחנו רואים פה בעצם סוג של מין מחאה פרובוקטיבית ודי פתטית, יש לציין, דקה לפני שהנשיא הנבחר דונלד טראמפ מושבע לנשיאות, כשאף אחד מהצדדים לא שם, זה בעצם עוד ניסיון, את יודעת, לשים את ישראל באור שלילי ורע. מה שלי הכי חרה בכל הסיפור הזה, זה לראות היום איך הם שמו את המילה מתנחלים וטרור באותו משפט. להגיד דבר כזה באותה נשימה, אני חושבת שזה מבזה גם את התהליך וגם את מי שהם. אני חושבת שמדינת ישראל צריכה להמשיך באותו קו ישר של התעלמות מבאמת הפרסה הזאת, ולהגיד אנחנו בטוחים במי שאנחנו, ביציבות שלנו ובביטחון שלנו, ובאמת לחכות להשבעה שכולנו מחכים לה. אז ועידה טובה, אבל עם נאומים אולי קצת פחות טובים. בוא נתייחס רגע לדברים הקשים שנאמרו פה. בהחלט. אנחנו, מדינת ישראל, עם כל הצניעות, צריכים גם את העולם. זאת אומרת, להגיד, יש פה זירה בינלאומית, ובכל מלחמה קשה שהייתה, ישראל הייתה זקוקה לעולם, במיוחד לארצות הברית. כרגע כמו שזה, שנייה, ארצות הברית היא חלק מהעולם, אנחנו גם חלק מהעולם. היא לא חלק מהוועידה הזאת. אנחנו, ארצות הברית מנהלת שם, קרי מתקשר לראש הממשלה להגיד לו, ניסחנו את הניסוחים, ובניסוחים האלה אנחנו נדאג שזה לא יגיע למועצת הביטחון. קרי זה עבר, יש לנו עתיד חדש. בואו נחכה, נראה מה עתיד החדש. שיש טבח בסוריה של מאות אלפי אנשים, והם מובססים כלפי ישראל. 400,000 איש. תלמדי גם להקשיב, זה לא יזיק לך. תקשיבו משהו. אז אני חושב שאנחנו רואים פה בעצם דיאלוג לא פשוט בינינו לבין העולם. הוועידה עצמה היא לא ועידה חשובה, הסיפור הוא לא הוועידה. הסיפור על ישראל, יש עוד מעט ממשל חדש שיש לו אינטרסים עם הקרמלין, שאנחנו לא יודעים האם האינטרסים של ארצות הברית עם הנשיא פוטין יגברו על האינטרסים שלנו. בכל העולם, כשאתה מסתכל, כאשר יש אינטרסים כלכליים, האינטרסים הכלכליים בסופו של דבר מנצחים את האינטרסים, גם הביטחונים של מדינת ישראל. בשבועות האחרונות, בכירים ב-CIA, בכירים במערכות המודיעין האמריקאית, אומרים להם, תשמעו, אנחנו נותנים לכם מעכשיו, תיזהרו שהחומר שאתם מתחילים לתת לאמריקאים לא ידלוף ישר לרוסים, ורק נציין את ההפגזה שהייתה לפני, בשבוע שעבר. כן, בחצי משפט רק להגיד, הוא מדבר על קרי והוא מדבר על אינטרסים כלכליים. בסופו של יום אנחנו רואים שכולם מחכים למה שעתיד לקרות, ובאמת כולם, מראש הממשלה ועד אחרון השרים וחברי הכנסת, אומר את הדברים שאני אמרתי עכשיו. אז כנראה שהדברים שלי הם לא באמת כאלה חמורים. כן. מה שכן, אני רק מציעה לאותם 70 מדינות להסתכל על כל הטווחים שנעשים מסביב לעולם ולא להתעסק בו. כן, זה לא הנושא בוועידת פריז. שימו נקודה. אנחנו עוד נחזור להתווכח, הפסקת פרסומת קצרה. כשנחזור, אלו המפקדים שקוראים להיפרד מהפלסטינים תוך הזהרה. אם לא ניפרד, ישראל תהיה פחות יהודית ופחות בטוחה. מיד שיחה עם המפכ"ל לשעבר אסף חפץ מיוזמי ההצעה. שלנו, תגובתכם. שלוש הערות. קודם כל, הקמפיין הוא לא טוב. מי שייצב את הקמפיין, עשה את הקמפיין, הקמפיין גרוע. למה? המסר, כי הוא לא מעביר את המסר. אתה מדבר לקהל הישראלי, שמת להם מודעות בערבית, כנסו לעברית, אתה רוצה מסר, מבחינת קמפיין. בלבל. תן את מהות המסר בתיבת המסרים, תראה ישר למה שאתה רוצה, זה מה שתגיד. אז המסר קצת מפוסס. אבל אבן סדד, התוכן של הדברים הוא נכון. בסופו של דבר, מדינת ישראל צריכה להחליט שתי מדינות לשני עמים. זה מה שמדינת ישראל צריכה להחליט. יש פה מצב שאכן הימין קיצוני ישתלט על מפלגת מרכז. צריך להגיד שבסך הכל הליכוד הוא מעולם לא היה מפלגת ימין קיצוני. הליכוד ייצג את הזרם המרכזי. לתוך הליכוד נכנסו קבוצה גדולה של מתפקדים מהימין, מההתנחלויות, שבעצם משפיעים על הדמות של חברי הכנסת, על רשימה, ובגלל זה זה לוקח את חברי הכנסת של הליכוד מאוד ימינה בדעות שלהם ובהצהרות שלהם. אנחנו רואים את זה מבוגי יעלון, שבאמת אי אפשר להגיד על בוגי יעלון שהוא איש מרכז, הוא איש ימין בוגי יעלון לצורך העניין, אין לזה בכלל עוררין על זה, וברגע שהוא אמר איזו אמירה אחת, כבר ציירו אותו בימין בעקבות ההתבטאות שלו, רק שנייה, בעקבות ההתבטאות שלו, יהיה לך זמן, בעקבות ההתבטאות שלו על אלאור עזריה, בעצם שמו אותו בשמאל. ואני הייתי מציע לאותם אנשים האלה, שעשו דבר מאוד פשוט, שהתפקדו לליכוד והשפיעו מפנים. זה הדבר שצריך לעשות. אומרים, אנחנו הפוליטי. זה אין הפוליטי, אין דבר כזה הפוליטי. אין דבר כזה. אין דבר כזה. מי שזה לשחק, ללכת עם, להרגיש בלי. אין דבר כזה הפוליטי. אתה רוצה להשפיע במערכת בחירות?
כל דבר הוא פוליטי. אין דבר שלא פוליטי. אני חייבת להגיד, אני חושבת בעצם לחזור לתודעה הפוליטית. קודם כל חייבת להגיד פה לדברים, ימין קיצוני נכנס לשורות הליכוד, לא יודעת, זה נשמע לי... ימין קיצוני מאוד. זה נשמע לי דבר הזוי. מפלגת הימין היא מפלגה שיש בה אנשים קצת יותר ימנים, קצת פחות ימנים, סך הכל מפלגת הליכוד היא ימין, ואין על זה עוררין בכלל. בקשר לפרובוקציה הזאת, זה מצחיק אותי לראות את אסף חפץ מדבר, אנחנו א-פוליטים, א-פוליטים, וכל מה שהוא מדבר זה להאשים את ראש הממשלה ולדבר על ימין ושמאל. בסופו של דבר, אני קיבלתי לבוקר, את יודעת, טלפונים של אנשים שחשבו כאילו מישהו השתלט להם על הרחובות, ואנחנו מיד, את יודעת, ידענו שמדובר באיזושהי פרובוקציה שמאלנית. אבל גם צריך לשים את הדברים על השולחן, אי אפשר כל שבוע להגיד שזה פרובוקציה שמאלית. זה פרובוקציה שמאלית, את רוצה, רק שנייה, לא פה, תן לי רק לסיים, שנייה, אני אגיד לשאלה, לפני השאלה, האם את רוצה לספח את כל הפלסטינאים לתוך שטחה של מדינת ישראל? אני רוצה שאנשים לא ייקחו על עצמם מעטה של אנשים ביטחוניים ואנשים שאכפת להם ממדינת ישראל, יעטפו את זה בימין בסוג של שמאל שדואג למדינה. בסופו של יום הם לא זוכרים שהימין ניצח פה בחירות דמוקרטיות במדינת ישראל, לא ימין קיצוני אלא ימין, ועובדה שרוב המדינה לא מסכימה איתם, וראינו את זה בבחירות ונראה את זה גם בבחירות הבאות. אנחנו לא רוצים מדינה פלסטינית, אנחנו רוצים מדינה יהודית בטוחה. אני לא רוצה מדינה פלסטינית, זו מדינת טרור, זה מה שזה יהיה. אני רוצה מדינה יהודית. האם את רוצה להשתלט? אני רוצה, אני לא רוצה להשתלט. אני רוצה שלא יהיה לי גוף טרור מולי שרוצה להשמיד אותי. אני בטח לא רוצה שיבוא גוף שמאל קיצוני שיכפה עליי את השלטים האלה של מדינת פלסטינית. השלטים האלה והיוזמה הזאת מגיעה בגלל שאין באמת איזושהי יוזמה מכיוון ממשלת הימין, אותה ממשלה שנבחר בבחירות, כמו שאת אומרת. אתם רוצים יוזמה עם מי? עם רב מרצחים? עם מישהו שלא מכיר במדינה הזאת כמדינה שיש לה אפילו זכות קיום להיות יהודית? כשיהיה עם מי לעשות את המסע ומתן הזה, תאמיני לי שמדינת ישראל תעשה אותו. חצי משפט שלך. אני חושב שלימין אין פתרון. האמירה הזאת שאנחנו נשתלט בעצם ויהיה פה מדינה אחת, זה, אני, גם אם ייתנו להם בסופו של דבר, ייתנו להם גם להצביע בבחירות. בואו נראה איך הם אמנו אותם כלכלית את הדבר הזה. בינתיים יש שלטון שנבחר פה ברוב דמוקרטי ולא שום דבר. אנחנו מפסיקים את זה כרגע ברמות. אנחנו עוברים לנושא הבא. קמפיין של הדלפות מגמתיות שנועדו להטעות את הציבור ולהוות את התמונה האמיתית כאילו היו כאן עבירות שלא היו. הדברים האלו יבררו בהמשך, כך אמר נתניהו היום בישיבת שרי הליכוד, בתגובה לחקירות המתנהלות נגדו. היום נחקר נוני מוזס פעם נוספת, 8 שעות, נתניהו צפוי לחקר שוב בהמשך השבוע. הנה דברים שאמר היום בבוקר השר לביטחון פנים ומקורבו של ראש הממשלה גלעד ארדן. הנה. אני עובד לצידו של ראש הממשלה וגם עומד לצידו כבר יותר מ-20 שנה. אז הפרסומים הללו ודאי שהם לא נעימים, אני מניח לא, בטח לא לי ולשאר הנהגת הליכוד. אני גם מאוד מקווה שבסופו של דבר הם יסתיימו כשראש הממשלה אומר ללא כלום. פרשנים שלנו, איך יוצאים מהמשבר הזה? משבר לא רק בעיתונות, משבר פוליטי, משבר של הכל בכל כמעט. טוב, קודם כל יש משבר תקשורתי מאוד גדול. יש משבר אימון בעצם בין הצופים שלנו, הקוראים שלנו, מי שקורא עיתונות, מי שניזום במערכת החדשות, לבין העם בישראל, צריך להגיד את זה. המשבר הוא משבר מאוד גדול, אחד החריפים ביותר שידעה מדינת ישראל, זאת אומרת, יש פה משהו מאוד בבטן בעצם שמורגש לא טוב. בידיעות אחרונות בכל זאת, עושים בעצם אולי את המאמץ האחרון כדי כן לשמור על זה. צריך לשבח את ההתנהגות של ידיעות אחרונות. מירון ירון, כשהוא העורך הראשי של ידיעות אחרונות, לכל העורך עד ויינט לצורך העניין, הכיסוי התקשורתי הוא מדהים, זאת אומרת, הם מתייחסים לפרשה, מסקרים אותה, הם לא מטטים שום דבר מתחת השטיח, כולל כל המונולוגים בין ראש הממשלה לבין מול ידיעות אחרונות. אנחנו רואים את זה בצורה הכי ברורה שיכולה להיות, מלא, לא מסתירים שום דבר מבחינת כיסוי תקשורתי, ועל זה מגיע להם ציון לשבח. אני רוצה דווקא להתייחס למשהו אחר, דווקא בהתייחס לדברים של השר גלעד ארדן, שאני חייבת להסכים איתם. אני רוצה להגיד פה משהו. הוא לא אמר הרבה אגב, אמר לא נעים לנו. נכון. לא נעים לו נורא. וזו עמדת העם גם. לא נעים לו, כי העם כן אוהב את ראש הממשלה ברובו, וכן תמך בראש הממשלה, ולא
נעים. ואני עוד רוצה להגיד לך, אני חשה את רחשה, אני בכל זאת פעילה חברתית שדי מסתובבת הרבה, וזה מרגיש שלא משנה מה יגידו על ראש הממשלה, גם אם חס ושלום זה יצא נכון, העם אוהב את ראש הממשלה, לא יעזור, זה מוכח פעם אחר פעם, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. מאשימים פה הרבה את ראש הממשלה וגם את נוני מוזס בעניין התן וכך הזה. אני רוצה להגיד לך משהו, אין שר או חבר כנסת היום בממשלת ישראל שאין לו את יחסי התן וכך הזה עם כתבים ועיתונאים שונים במערכת הבחירות. יכול להיות שזה עלה פה עוד רגע. ראש הממשלה ידון באיזה עיתונאי יפוטר ואיזה עיתונאי ימונה, יחד עם בעל הון כמו נוני מוזס שמחזיק בגוף תקשורת, הדבר הזה הוא בהחלט הרבה יותר מיחסי תן וכך. ולכן מאוד מאוד חשוב שדווקא ננצל את המקרה הזה וניכנס למקום הזה. ניכנס למקום של הגדרות יותר מדויקות, של מה הגבול שבו עובר המקום שבו שר או חק יכול בעצם להשתמש ולתת משהו לעיתונאי, לתת במרכאות, כדי שהוא ייתן לו סיקור חיובי. כי זה מזמן פרץ את הגבולות שלו היום. אנחנו רואים את זה, פוליטיקה ותקשורת מעובבת אחד בשני, לא רק בישראל, דרך אגב, בכל העולם. ולכן, זה שראש הממשלה עשה שיחה כזאת, כן יזם, לא יזם, זה רק מבהיר את הדברים שצריך לשים אותם על דיוקם. אני לא יודע אם הפרשה הזאת תסתיים בסופו של דבר בכתב אישום. אנחנו לא יודעים. אבל היא כבר הולכת למקום של ימין ושמאל. אומר להם ראש הממשלה מי שהדליף מחדרי החקירות, אלו עדפות מגמתיות של אנשי השמאל. זה מניפולציה של סדר היום. בסך הכל מי שהקליט על זה, אין לו אין שנייה. כן, אבל מי הקליט את זה? זה לא דווקא מניפולציה. מי שהקליט זה ראש הממשלה. על זה אין עוררים. מי שיזם את ההקלטה, הוא ראש הממשלה. אבל לנוני מוזס אין את ההקלטות. למי שיש את ההקלטות, זה לצד אחד. ואנחנו לא יודעים, זה יצא מהמשטרה באיזושהי דרך, משם זה יצא, מהמשטרה או מהפרקליטות. אנחנו נאלצים להיפרד, אני מודה לשניכם שהגעתם אלינו הערב, תודה רבה, ואני ממשיכה לנושא הבא. בסוף השבוע